צהריים טובים לכולם, תודה לכולכם שהצטרפתם אלינו לוובינר מקצועי בנושא חקר כשל טכני בתאונת דרכים במעורב רכב האוטונומיה, אשר יביא המרצה דוקטור חנן גבאי. מכנס הנדסי טכנולוגי מקוון, הראשון מסוגו, אותו עורכת לשכת המהנדסים, האדריכלים והאקדמאים במקצועות הטכנולוגיים בישראל, אשר הינה ארגון גג לאומי יציג בבית המקצועי של ציבור זה בישראל. הוובינר שעתיד להתחיל בעוד מספר דקות הוא כחלק מפעילותו של איגוד ITS, איגוד הישראלי למערכות תבוניות לתחבורה, אשר יהודה לשמש גורם אינטגרטיבי המסייע לגורמי התחבורה ולתעשיות הרלוונטיות בישראל, לפתח וליישם פתרונות טכנולוגיים מתקדמים במערך התחבורה היבשתית לטובת שיפור רמת השירות, היעילות התפעולית, הבטיחות ואיכות הסביבה. שמי רועי לייזרוביץ' ואני מנהל איגוד ITS בלשכת המהנדסים. ניתן לשאול שאלות לאורך הוובינר באמצעות ה-Q&A אשר ייענו בסוף הוובינר. דוקטור חנן גבאי, הבמה כולה שלך. טוב, שלום לכולם. רק רגע, אני לא שמעתי אותך עד עכשיו, אז עכשיו אני אנסה להתחבר. אתה שומע אותי? שומעים, כן חנן. אוקיי. וגם רואים? כן. יופי. טוב, שלום לכולם, אז שמי חנן גבאי, ואני אנסה להפנות את הרמזור לכיוון של תאונות ברכב אוטונומי, ובואו נתחיל. כמה מילים עליי, כתוב לכם פה, אבל בגדול אני יכול להגיד שיש לי ניסיון רב בתחום של חקר כשל, ובתחום של הבטחת איכות. גם בשנים האחרונות אני עוסק ב... סיוע לחברות קטנות וסטארט-אפים בתוך עסקי, ומי שרוצה לצלול פנימה עוד יכול לגשת ולראות אותי בלינקדין. רכב אוטונומי. אז שוב, המטרה היום היא לא ללמוד מה זה רכב אוטונומי, אבל אנחנו כן נדבר על כמה נושאים שמשפיעים על הסיפור הזה. אני רק יכול, הייתי רוצה בשלב הזה רק להגיד, שכשמדברים על רכב אוטונומי, מדברים על שש רמות, כשהרמה הגבוהה ביותר, רמה 5, היא רמה שבה הרכב למעשה עצמאי לחלוטין. האמת היא שיש כאלה שאומרים שרכב אוטונומי, זה לא נכון להגיד רכב אוטונומי, נכון להגיד רכב אוטומטי, בגלל שהרכב יתקשר גם עם הסביבה באמצעות תקשורת. זאת אומרת, לא תמיד הוא יהיה לגמרי אוטונומי. אבל זה לא משנה כרגע, אם אנחנו מדברים על, על הרמה הזאת של רכב שהוא עצמאי לחלוטין, זה מזכיר לנו עוד מערכת שנמצאת, שאנחנו מכירים, ומערכת שהיא עובדת לפעמים במצב של אוטונומיה מלאה, וזה מטוסים בתעופה. אז מה שנעשה היום, נתחיל ונבחן מה קורה בתעופה, ואז נעבור לתחבורה הקרקעית, ואחר כך נשליך על זה על הרכב האוטונומי. אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אז בואו נתחיל בתאונה שקרתה משהו כמו לפני שנתיים, שתי תאונות שהיו בבואינג 737, מטוס מאוד מאוד מתקדם, והנה קרו שתי תאונות מאוד דומות, בזה אחת אחרי השנייה. אז נשמע. Indonesian investigators have reviewed the flight data recorder and they say that black box indicates the same plane experienced similar problems with a new automatic safety system in the days before the crash. The other pilots managed to land safely. The 737 Max is Boeing's latest high-tech passenger jet. It is selling fast around the world. So understanding why this brand new plane crashed in Indonesia אוקיי, הדוח הסופי פורסם בסוף 2019, לקחתי רק שני משפטים משם. המשפט הראשון אומר שמה שקרה, שבמהלך התכנון וההסמכה של מטוס בואינג 37, כשהמטוס הזה הוא למעשה עבר שינויים, אבל לא ייכנס לכל מרחב השינויים שקרו שם, מטוס מאוד ותיק, עם המון המון שעות של qualification ושימוש. למרות זה, יש פה מערכת חדשה שהכניסו, שתכף נסתכל עליה, אבל המהנדסים הניחו
שהצוותים, במקרה של תקלה, צוות המטוס, הטייסים, ידעו מה לעשות. אבל התברר בשתי התאונות האלה, וגם במקרים אחרים, שהטייסים לא ידעו מה לעשות. כתוצאה מהנחת התכן הזאת, לא הכניסו מידע מתאים לתוך מדריכי הטיסה, ולא דיברו על זה בהדרכה של הטייסים. אז מה זה המערכת הזאת? שוב, לא ניכנס יותר מדי לפרטים, אבל אנחנו רואים פה שיש איזשהו סנסור שבודק את זווית ההתקפה של המטוס, ואם המערכת מזהה שיש איזושהי בעיה, המערכת מנסה לתקן את הזווית. אבל מה? במקרה של התאונה הזאת האחרונה, הסנסור נתן מידע שגוי, וזה מה שגרם למעשה לתאונה. פרסמו שתי כתבות בארץ באותה תקופה, ואחת, ונמצא רק על הכותרות, הטייסים ניסו למצוא את המידע על מה שקורה להם בחוברת ההפעלה ולא מצאו, וניסו וחיפשו עד הרגע האחרון, ולמעשה המחשב התגבר על הטייס. המילה המחשב התגבר על האדם או על הטייס, זה משפט שאנחנו נתייחס אליו כשנדבר על הרכב האוטונומי. אז מה קורה בתעופה? אז יש לנו פה פילוג של הגורמים לכשל בתעופה. אז אנחנו מדברים על גורמים לכשל בתאונות מטוסים. אז אנחנו רואים שבסדר גודל של 50% מהמקרים הם כתוצאה מטעות טייס, ועדיין 20% מהמקרים הם תקלות טכניות. כשצוללים פנימה, לתוך הסיפור הזה ומנסים להבין מה הגורמים לתקלות הטכניות, אנחנו רואים, וזה מה שאני תמיד אומר, ש84% מהמקרים אנחנו יכולים למנוע, והם בעיות טכן. גם אם יש בעיית תחזוקה, ותכף נדבר ונביא דוגמה של תחזוקה בתאונה על הקרקע, וגם אם זה תקלה כתוצאה מייצור לקוי, או טכן כמובן לקוי, מבחינתי, המתכנן היה צריך לחשוב על זה ולמנוע את זה. כלומר, 84% מאותם 20% תקלות טכניות אפשר היה למנוע. למה? על ידי טכן נכון. כשמסתכלים על מה קרה בעשר שנים מ-2006 ל-2015, אז אנחנו רואים שבממוצע היו כ-25 תאונות עם הרוגים, ובסדר גודל של 600 הרוגים בממוצע. בעשר שנים האחרונות. אוקיי. עכשיו בואו נסתכל מה קורה בדוגמה אחת לפחות, ונשליך ממנה של תאונה על הקרקע. אז רכב נוסע, ובאיזשהו שלב הנהג, והוא מספר את זה גם למשטרה, הוא מאבד את השליטה על ההגה, הוא מרגיש שכשהוא מסובב את ההגה, הרכב לא נענה לו, וקורה תאונה. המשטרה החליטה לחקור את הנושא הזה יותר לעומק, ואז אני מגיע לסיפור, ואנחנו רואים פה את ההגה עצמו, כשאנחנו מסובבים אותו, הוא מזיז את מוט ההגה, מוט ההגה מתחבר למערכת של, למערכת הגלגל, באמצעות תפוח, פה יושב התפוח, ולמעשה, כשמתכנסים לתוך הטכן של הדבר הזה, אז אנחנו רואים שהתפוח למעשה מהווה מיסב. מה זאת אומרת שהוא מהווה מיסב? זה אומר שהמוט, מוט ההגה, אמור לא להתכופף בשום מצב. אבל מה? במקרה הנוכחי, כשבודקים את השבר, אנחנו רואים פה שבר התעייפות קלאסי. קלאסי, אני אומר, כי אני חקרתי את זה ונכנסתי למיקרוסקופ האלקטרוני וידעתי שזה קלאסי, ומי שלומד את שיחי כשל יודע שמתמונה כזאת אי אפשר להגיד קלאסי התעייפות, כן? יכולים להיות גורמים נוספים, אבל במקרה שלנו זה התעייפות, ומה שאומר ההתעייפות באזור הזה אומר לי שהמוט הזה התכופף. ואתם רואים את הידיים שלי? המוט התכופף כל הזמן, בזמנים מסוימים. ואז כשצוללים פנימה, אנחנו מבינים שהתפוח במהלך מסוים, בסוף מהלך למעשה סיבוב ההגה, הוא מגיע לקצה היכולת שלו,
ונוגע פה במסגרת, וכתוצאה מזה הוא גורם לכפיפה. זאת אומרת, איך זה יכול להיות? יכול להיות. חודשיים או משהו כזה לפני האירוע, מסתבר שהרכב היה במוסך, טיפלו באזור ההגה, והנה המתכנן לא חשב שישנה אפשרות שיביאו את התפוח לקצה המהלך שלו. דרך אגב, התברר בדיעבד, ונדבר עוד מעט על נושאים כאלה, שבארצות הברית בכלל היה ריקול למסעיות האלה, שטיפל והחליף את מות ההגה במות כזה שמצב הזה לא יכול לקרות. זאת אומרת, האירוע הזה כבר קרה קודם לכן בארצות הברית. אז אם אני מסתכל על מה שקורה בארצות הברית בתחום של תאונות, אז ישנה הערכה, ב-2019 הערכה הייתה ש-38,000 איש נהרגו בתאונות דרכים, ונכון שרוב התאונות הן כתוצאה מהחלטות לא נכונות של הנהג, אבל ישנה הערכה של כ-13% מכלל התאונות שהן כשל טכני או מכני. זוכרים את ה-20% בתעופה. כאן 13, בואו נתייחס למספר 13. בנוסף לזה, ב-2018 ישנו מחקר שמראה שבארצות הברית, הרוג אחד על כל 114 תאונות עם ליקוי טכני, והרוג אחד על כל 343 תאונות ללא טכני. זאת אומרת, כמעט פי שלוש הרוגים בתאונות שיש בהם כשל טכני. עוד הערה שיש שם במאמר הזה, זה שכלי הרכב שהיו מעורבים בתאונות כאלה, הם כלי רכב בני 3 שנים, לעומת הממוצע בכביש של 9 שנים. ואני אומר, באמת, 3 שנים? אז בואו נראה את הריקולים. אתם מכירים, אני כל חודש מקבל מארצות הברית הודעה על כל הריקולים בארצות הברית, והנה יש פה דוגמה שמה שמשרד התחבורה בארצות הברית מפרסם כבעיות שגורמות לכשל טכני ונפוצות בתאונות דרכים, וישנו סיפור פה של הריקול הידוע של ההונדאי, הונדה, אז אני אומר, רגע, בואו נסתכל על הריקולים האחרים שקיבלתי. אז זה לא רכבים של 3 שנים. יש לי פה מזדה 3 מ-2020 עם איזושהי בעיה בברקסים, ויש לי מרצדס מ-2019 וזה רק חלק ממה שקיבלתי. ואני לא רואה רכבים ישנים כמעט, אני רואה פה רכבים חדשים. זאת אומרת, ההנחה שזה רק רכבים ישנים היא לא לגמרי נכונה. אני אומר את זה כי פעם מישהו אמר לי בארץ אין בעיה, יש בעיות טכניות רק ברכבים ישנים. אני אומר לא, יש בעיות ברכבים חדשים, והמצב ילך ויחמיר. אוקיי, מעניין, דרך אגב, שישנו מאמר שהתפרסם לאחרונה בהשפעה של הקורונה, אז אנחנו רואים שבכבישים מהירים מסוימים ירדו היקפי התנועה ב-55%, וגם התאונות והנפגעים, מכ-1,000 תאונות ו-400 נפגעים ל-500, כמעט בחצי. אבל מה שמעניין זה שמהירות התנועה לא, הממוצעת לא השתנתה. זאת אומרת, המהירות היא כנראה לא הבעיה פה, אבל לא ניכנס לעניין הזה. אז בואו ניקח את הדוח מ-2018 שהתפרסם בארץ, בדצמבר 2019, על התאונות דרכים ב-2018 עם נפגעים. ואז אנחנו רואים פה את השורה הזאת שסימנתי פה, תאונות דרכים עם נפגעים, ב-2018 16% מתוך 81,000 תאונות. אז בואו נניח שאנחנו לפחות טובים כמו בארצות הברית, וניקח את ה-16%, 16% מ-81 זה 13,000 תאונות, עם נפגעים. ניקח מתוך זה 13%, זוכרים את ה-13% שמניחים בארצות הברית, והראה לנו 1,690 תאונות עם נפגעים שיש בהם מרכיב טכני או תאונות שנגרמו עקב תקלה טכנית. ואם אני ממשיך על הרוג לכל 114 תאונות, אני מגיע לסדר גודל של 15 הרוגים בשנה, כתוצאה מתקלות טכניות. אז זה 13 ל-20, אז אנחנו נמצאים, אם ניקח את ה-20 של תעופה, ואנחנו בכלי רכב היום
מתקרבים, לפחות בטכנולוגיות, למה שקורה בתעופה, אז אנחנו מדברים על סדר גודל של מעל 2,500 תאונות שיש בהם מרכיב, שהגורם שלהם הוא ליקוי טכני, ואולי סדר גודל של בין 20-25 הרוגים בשנה, וזה לא מעט. אוקיי, זה המצב נכון להיום. אז זה יכול להיות. אז איך זה יכול להיות שאפילו שאנחנו עובדים בחברת תעופה כמו בוינג, או ביצרני רכב אחרים, ובכלל בהנדסה, עובדים בצורה מאוד מאוד מסודרת, לפי מה שכתוב בספר, מגדירים צורך, מגדירים פתרון, עושים תכן, ואני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל רוב התכן מניח מהם מנגנוני הכשל, ועושים אפילו ניסויים של אף טיפוס, ובום, יש לנו תאונה עקב כשל טכני. מה חסר פה? חסר, ברור מה שחסר. חסר חקר כשל טכני, חקר הכשל הטכני, בכל תאונת דרכים, כן, יודע, תכף בטח מישהו מכם ישאל, יגיד, יש כמה תאונות שחוקרים אותן בצד הטכני, נכון, כמה? המילה כמה, ראינו את הבעיה, אנחנו מדברים על 2,500-2,000 תאונות בשנה, אז מה אנחנו יודעים עליהן? לא יודע. בארצות הברית אנחנו יודעים הרבה יותר. אז יש תהליך שלם שאנחנו יודעים לעשות, של לחקור את הכשל הטכני. והדבר הכי חשוב זה לנהל את הידע שמצטבר פה, כי הידע הזה, זה הידע שיאפשר לנו למנוע את התאונה הבאה, או את הכשל הבא. איך זה קורה? זה קורה כי אנחנו לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. ובכל אחד משלבי הפיתוח של המערכת, ובכל אחד משלבי הניסוי וכך הלאה, אני לא אכנס יותר מדי לפרטים. אבל אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. ותוצאה היא, שבדרך כלל שקורה תאונה, גם כשהיא עקב כשל טכני, ואולי אנחנו בכלל לא יודעים שיהיה עקב כשל טכני, אבל גם אם אנחנו מניחים שהיה שם כשל טכני, אנחנו קופצים מאוד מהר למסקנות והמלצות, כי אנחנו יודעים הכל, ואנחנו לא עושים חקירה מסודרת, אנחנו לא יודעים בדיוק מהם העובדות ברמה המיקרוסקופית, ואנחנו לא יכולים לכן להבין ולהצביע האם הבעיה היא בטכן והייצור. וכל זה מביא אותנו לסיפור של הרכב האוטונומי, ששם המצב הרבה יותר קריטי. לא נוכל להמשיך בשיטה הזאת. למי שמתעניין, אז בתעופה, כצוללים פנימה, אז אפשר לראות שרוב הכשלים הטכניים כתוצאה מהתעייפות, ובמערכות היבשתיות זה בסך הכל 25%, ושימו לב מה אין פה, כשל תוכנה. אין פה מחשב. זאת אומרת, כל מה שדיברנו עכשיו, זה בלי להתייחס לסיפור של תוכנה במחשבים. אז אנחנו לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. אז מה אנחנו צריכים לעשות ומה אנחנו עושים בחקר כשל טכני? אנחנו, בניגוד למה שקורה בטכן מסודר, שבו אנחנו מתחילים טופ דאון מהדרישות עד הטכן המפורט, בחקר כשל אנחנו עובדים הפוך. אנחנו מנסים להבין האם התכן היה נכון, ומה האיכות של התכן למעשה. זוכרים את ה-84%? אם אני רוצה למנוע כשל דומה בעתיד, אני חייב להבין מה קרה בשלב התכן. ולכן זה לא כך פשוט, כי אני צריך להבין תכן של מערכות מאוד מורכבות. וככל שאנחנו נכנסים לרכבים אפילו של היום, ועדיין לא הגענו לרכב האוטונומי, אז אנחנו צריכים להבין איך מתכננים את כל אחת ואחת מהמערכות האלה. אז יש לנו מתודולוגיה מאוד מסודרת. אנחנו יודעים לעבוד, לאסוף את המידע, לעשות את הצפיות. בקיצור, מה צריכים לעשות כדי למנוע כשל טכני? אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. אבל מה קורה היום? הרכב הוא למעשה, אני קורא לו מחשב על גלגלים. ויש כאלה שאומרים שהוא רשתות של מחשבים על גלגלים. זה כבר לא הרכב שהיה לנו בעבר עם איזה 2-3 קבלים שמשכו. זה כבר סיפור לגמרי שונה. וכשאני מגיע לרכב האוטונומי, הסיפור עוד יותר מסתבך. זוכרים את התאונה עם הסנסור ההוא, שהסנסור הוא זה שלמעשה גרם לתאונת מטוסים? אז תראו כמה סנסורים יש לנו היום ברכבים האוטונומיים, וכולם מדברים לאיזה מחשב מרכזי או לא מרכזי, אבל
יש פה המון טכנולוגיה מהמתקדמות בעולם. ישראל ידועה בזה שיש פה הרבה מאוד סטארט-אפים שמעורבים בחלק גדול מהטכנולוגיות האלה. אז זה בטח לא משהו פשוט. למה זה לא פשוט? כי זה טכנולוגיות שהתפתחו ב-20 שנה האחרונות, אולי יותר. דרך אגב, בישראל יש נציגות טובה מאוד, החל בתחום של מוטורולה ישראל הייתה מעורבת בפיתוח של כל הנושא של תקשורת בין כלי רכב. מי שמכיר, מכיר, ומי שלא מכיר, לא מכיר, אבל תדעו שהרכבים האוטונומיים גם השתמשו בתקשורת לכלי הרכב ובתקשורת לסביבה. ועוד ישנם משהו בסדר גודל של 400 סטארט-אפים במדינת ישראל שעוסקים בתחום של תחבורה, בכלל תחבורה חכמה, ולא אמרתי, עכשיו נזכרתי, שאני חלק מארגון ITS ובהנהלה של ITS עוסקת בקידום של תחבורה חכמה בישראל. אז יש לנו המון טכנולוגיות. ובאמת, ישנה היום שאלה בעולם, אנשים שואלים בכלל, האם הטכנולוגיות הגיעו לשלב הזה שהן מספיק בשלות על מנת לקחת את השליטה על הרכב? וישנה השאלה העיקרית שאותה אנחנו שואלים היום, זה איך באמת נחקור תאונת דרכים שמעורבים בה כל כך הרבה טכנולוגיות. אז בואו נשמע מה אומר קצין משטרה בארצות הברית על הנושא הזה. Chief Morris, to start with you, perhaps if you could share with us kind of the law enforcement community's understanding of what's going on out there, what some of the issues, concerns are, and how we can potentially look at ways of trying to address it. Okay, thank you very much for allowing us to be here. We really appreciate it. Just a few things we've been discussing in Florida, and we've had a great opportunity to be able to work with a lot of different companies throughout the last several years on platooning projects and different AV projects as well. But some of the things that we know is extremely important, number one, is consumer confidence and also law enforcement confidence as well, to make sure that what's being put out on the roadways is going to be safe. Our job as public safety professionals is to reduce traffic related crashes that occur on our roadways in our job that we have. And working with our DOT partners and so forth is extremely important to us and how we can reduce and drive down serious bodily injuries and crashes. That's our number one focus. And we know that these different type technologies that you all are developing and pushing out to the public will help us in that endeavor. With that said, there are challenges that we know that will take place and are out there for us. And some of them are just communication, number one. Communication with things that are going on in our state or within our cities and being able to communicate what is going on. So we're all staying in the loop. Sometimes I think we are, I say left out, like a little kid feels like he's being left out sometimes. We don't want to be left out. So we want to make sure we've got that communication open line so we can have some of the real world, I call it, experiences that the everyday trooper or law enforcement officer is experiencing. And then into that is being able to interact. How do we interact with all these different type of technologies? And down to investigation of crashes. How do we investigate crashes when it's just we're dealing with a system? The long-term ability of being able to investigate crashes. Now we can basically arrive on scene of a crash and, you know, be there for 30 minutes or so. We can get everybody's information and we can move on. When we're dealing with a system, how do we contact the system administrator? How do we get information that we need for our crash reports? And things of that nature are extremely important. And that goes back to our communication, I believe, and how things will work. We see that we'll probably have an increase in time in investigations of our crashes. אז למעשה כל הסיפור היה ב-2-3 דקות שדיבר הבחור הזה בארצות הברית. ואם אני מסכם את השורה בשורה התחתונה, הוא אומר, היום אני יודע להגיע לאזור תאונות, אני יודע לאסוף את המידע, תוך 30 דקות, פחות או יותר, אני יודע מה קרה. והאמת היא כבר היום, הרכב זה דבר מאוד מורכב עם הרבה מערכות, וכבר היום ישנו אתגר, ועוד לא דיברנו על הרכב האוטונומי, יש לנו מצב מאוד מורכב, שזה למעשה, כמו שאמרתי,
מחשב על גלגלים, זה מערכת משולבת עם הרבה מאוד טכנולוגיות, שאם אנחנו רוצים להבין בדיוק מה קרה, אז אנחנו צריכים לדעת איך לחקור את הדבר הזה ברמת על, ברמה מערכתית. צריכים להגיד, אוקיי, למה לחקור את זה? למה לחקור את זה? באותה סיבה שראינו את המטוס, את בתאונה הראשונה שהצגתי קודם, והנה אחרי 20 שנה בואינג מוציא לנו מטוס שיש בו תקלה טכנית שגורמת לשני אסונות מאוד גדולים. אז ברור שחלק מהתיקון של הבעיות הוא ירידה לעומק וחקר תאונות עומק. מה שאנחנו לא, אולי לא חייבים לעשות בכל תאונה היום שקורית, כי אנחנו מניחים שרוב התאונות הן כתוצאה מהתנהגות הנהג. מה שראיתי לכם זה שאני לא כך מקבל את זה, כי להערכתי סדר גודל של 20 מהתאונות הן תאונות טכניות. ונראה שני מקרים. אחד, טסלה, שבו הפעילו את הטייס האוטומטי, וזה גרם לכמה תאונות קטלניות, והרכב של אובר, שפגע, יש שני אירועים, אחד, הפגיעה באישה, שהרג אותה, ואז מדברים על בעיה של תוכנה שלא זיהתה הולך רגל מחוץ למעבר חצייה, והדבר השני, תקלות תוכנה אחרות. צריכים להגיד לי, או, זה נמצא, זה בגלל שזה בעיית פיתוח. כן, אבל רכב אוטונומי יהיה כל הזמן בפיתוח. זה ייקח שנים עד שהוא יתייצב. זאת אומרת, אם הכניסה של רכבים אוטונומיים והעירוב של רכבים רגילים ורכבים אוטונומיים, אנחנו נהיה במצב מתמשך של פיתוח. זה לא שמחר בבוקר גומרים את הפיתוח והכל עובד פרפקט. לא. ולכן בכל תאונה שתקרה עם רכב אוטונומי, אנחנו צריכים להבין שהסיפור הוא שונה ממה שקורה היום. ויש פה מעניין. ישנם אנשים שאומרים, חברים, אנחנו הולכים לעבור ממצב שבו טעויות האנוש, אפילו אם מסדר גודל של 90%, ייעלמו, נכון? כי זה המטרה של הרכב האוטונומי. לבנוע טעויות של הנהג. אבל אנחנו כנראה נדרדר, או ניכנס לבעיה אחרת. לבעיה של כשלים טכניים, ואני טוען, כשלים טכניים בעיקר בגלל בעיות טכן ובעיות שהן טעות אנוש, ואם עד היום, בלי להיכנס יותר מדי לעומק ולמחשבים ולתקשורת ולאינטגרציה של כל המערכות המתוחכמות ברכב, אנחנו עומדים על סדר גודל של 20% תאונות בארצות הברית, אז אתם יודעים מה? אני אקל. אז אני אגיד 40-50% מהאירועים או התאונות, אולי כולם. וזה מה שאנחנו רואים פה. אולי כל התאונות יהיו תאונות עם כשל טכני. חלק מהם טכני ממש, ברזלים שהתקלקלו, וחלק מהם לא קטן, כתוצאה מתקלות בתחום התוכנה ואלגוריתם וכל מה שקשור לזה. זאת אומרת, אנחנו הולכים לעבור לעידן חדש, לתאונות שיש בהם מרכיב טכני מאוד חזק. ולכן אנחנו חייבים לחקור תאונות דרכים בהם מעורב רכב אוטונומי. אי אפשר להשאיר את זה רק לאמריקאים לחקור. ההתנהגות של הרכבים בישראל תהיה שונה מאשר באירופה ובארצות ברית. לכן אנחנו חייבים להתחיל לחשוב על איך אנחנו חוקרים תאונות דרכים, דרך אגב, כבר היום. כי בחלק גדול מהרכבים היום ישנן מערכות מאוד מורכבות, שמתקרבות מבחינת המערכות שלהם, לתתי המערכות שלהם, של למה שקורה ברכב האוטונומי. אז להערכתי, כבר היום, אנחנו צריכים לחקור תאונות דרכים בצורה אחרת. מילר אומר, וזה גם מעניין, הוא אומר, תראו, האמת היא, הוא אומר, אין לנו היום דרך מעשית לבחון את הבטיחות של כלי רכב אוטונומיים. אין לנו אפשרות לעשות את זה. נכון, הוא אומר, שמרצדס, וולבו וגם גוגל התחייבו שאם ישנה תקלה טכנית במכונית אוטונומית, הם ישתפו פעולה והם יעזרו ויקחו את זה על עצמם. אבל יש שם אותיות קטנות, כי כל היצרנים כותבים שהכל בספר ההוראות שלמעשה אחריות שלהם מוגבלת. זאת אומרת,
אחד הגורמים הכי חשובים בחקר תאונות עתידיות של רכבים אוטונומיים, היא הנכונות של היצרנים לפתוח את כל הסיפור ולאפשר לחדור פנימה ולעשות drill down לתוך רמת התכן והייצור של הרכבים האלה, בכל תתי המערכות האלה, כמו שראינו במקרה של טייס, כי מה קורה במטוסים? במטוסים יש ברור שאם קורה תאונה, אז ועדת החקירה יכולה להיכנס לכל נושא, וכל היצרנים חייבים לפתוח את כל הספרים. יש שאלות נוספות ששואלים את עצמם היום בעולם. והיה וקרתה תאונה עם רכב אוטונומי שגרם למוות, מי ישים? האם זה המפעיל של הרכב, זה שקנה אותו? האם זה היצרן? האם זה ספק התוכנה או החומרה? זה שאלות שאנחנו לא נתעסק איתן, אבל תבינו שהן נמצאות ברקע, וברור שחברות הרכב לוקחות את זה בחשבון. אז מה אנחנו אומרים, ואני דווקא אני ישיר הרבה יותר זמן לתשובות לשאלות, אם תרצו אני אוכל לחזור פה ולשם לאחד מהשקפים הקודמים. אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים שאנחנו לא יכולים להמשיך לחקור תאונות, בעיקר תאונות של רכבים אוטונומיים, אם אנחנו משתמשים באותם כלים שיש לנו היום. למדוד מטראז', לעשות סימולציה, זה כבר לא שם. אנחנו צריכים להבין, יש פה מעורבות של טכנולוגיות, ואנחנו צריכים לעשות drill down כדי להבין איך הטכנולוגיות האלה תפקדו החל מהשלב של התכן. מה זה אומר? זה אומר שהיום חסרה לנו מתודולוגיה מאוד ברורה של איך לגשת לתאונה, איך להסתכל על זה בהיבט של הנדסת מערכת והנדסת תוכנה. וזה היבט אחר ממה שאנחנו עושים היום. זה תפיסת עולם שהיא נכון שהיא קיימת בתעופה, אבל עדיין לא קיימת בחקר תאונות דרכים. זה אומר שהסיפור הזה הולך להיות מורכב. כדי לחקור תאונה, אתה צריך ידע מאוד רב-תחומי, בכל התחומים, כי זה יכול להיות מכניקה, זה יכול להיות בעיות חומרים או מכניקה כמו שהראיתי לכם קודם, יכול להיות בעיות באלקטרוניקה, יכול להיות בעיות בתקשורת, במחשבים, בתוכנה, מה עוד? אז מי שינצח על התזמורת הזאת של החקירה, הוא צריך לפחות להכיר פחות או יותר את התחומים, ויצטרך לקבל סיוע ממומחים בתחומים שונים. הוא צריך להיות מסוגל להפיק את כל המידע שיכול מהמערכות שברכב. ובשביל זה, היצרן חייב לתת לו גישה לנתונים האלה, כולל הנתונים שיש לו, כולל התוצאות של ניסויים שהוא עשה, וכולל לכל תהליך אישור התכן שלו. וזה אומר שחייבים להתחיל לחשוב על אמנה חדשה, כמו שיש אמנה בינלאומית בתחום התעופה, שמאפשרת לנו לבצע חקירה הנדסית לעומק, צריכה להיות אמנה שמאפשרת לנו לבצע חקירה הנדסית לעומק, שנכנסת drill down לתוך נתוני התכן של היצרן. ברור, פיתוח של סימולטורים לניתוח תאונות, שוב, זה הולך להיות מאוד מאוד מסובך, וכמובן לעשות ניסויי שחזור של התאונה. אז תודה רבה, הצלחתי להכניס את זה לחצי שעה, יש לנו רבע שעה לשאלות ותשובות, ואני פתוח לשמוע. איך אנחנו עושים את זה? חנן, יש לך Q&A למטה. יש לי למעלה אצלי. אוקיי, כן. מאיפה אני הולך? מלמעלה למטה? עדיף, כן. אוקיי. שאלה ראשונה, איך ניתן להשיג את דוחות התיקונים לפי הרכב השונים? העניין מאוד בטיחותי, אנא סייע לנו. לא הבנתי איזה דוחות תיקונים לכלי הרכב. לא יודע. שאלה שנייה. האם בתהליך של איסוף וניתוח המידע, נעשה שימוש בבסיס הנתונים המשותף לחקירות תאונות אחרות, האם יש שימוש באלגוריתמים של למידת מכונה לאיתור כשלים לפני הרכשותם? יכול להיות שישנם, אבל זאת שאלה מצוינת. האם נוכל לשתף מידע בחקירות של תאונות דרכים? אז בתעופה כן. רגע, מה קרה פה? בתעופה, כן, זה נעשה, אבל זה בדיוק העניין. רגע, אני לא יודע איך אני מוריד את זה למטה.
וזה מה שאמרתי פה. אחד הדברים החשובים כאן, זה ניהול הידע. ולא רק ניהול הידע בתוך הארגון עצמו, או בתוך המשטרה בישראל, או אלא ניהול ידע ושיתוף פעולה בין כל מי שעוסק בתחום של חקר תאונות בכל העולם, כי הדברים די חוזרים על עצמם. אם יש לנו תקלה בישראל, קרוב בוודאי, קרתה תקרה גם בארצות הברית, ואנחנו רואים יותר הפוך. אם קרתה תקלה בארצות הברית, קרוב בוודאי שהיא תקרה גם בארץ. לכן שיתוף הידע וניהול הידע הזה ברמה הבינלאומית הוא נושא מאוד מאוד חשוב, בתעופה זה מתקיים, בארצות הברית זה די מתקיים, בארץ אני לא מכיר את זה. מה פה? אוקיי. שאלה הבאה, למה לא להתקין קופסאות שחורות ברכבים אלו? יש מדברים על התקנה של קופסאות שחורות, אנחנו רואים את הנושא הזה, יש קופסאות שחורות שהיום כבר בארצות הברית, שוטר שמגיע לרכב יכול להתחבר למערכת ולהוריד את כמה דקות האחרונות לפני התאונה, אבל זה לא מספיק, זה מודד את הפרמטרים של הרכב. אנחנו צריכים להיכנס עכשיו לתוך כל אחת מהמערכות, מיתי המערכות, ולראות מה קרה שם. וזה הרבה יותר מורכב. יכול להיות שבסוף גם המערכות שקיימות היום, שאוספות נתונים, הן יהיו הרבה יותר רחבות. קשה מאוד להבין את המבטא האמריקאי, בייחוד במערכת הקול של המחשב. אני לא יודע על מה הכוונה, האם הכוונה הייתה לסרט שהורדתי, אבל פחות או יותר אמרתי את מה שהוא אמר. אז תמצית הדברים שלו, אם אני הולך פה עוד פעם לתמצית הדברים שלו, זאת תמצית הדברים שלו. למעשה כל מה שקורה אחרי זה. היום אנחנו בתוך 30 דקות בחקר תאונה, בכלים שאנחנו יודעים היום לעשות. כשאנחנו מגיעים לאזור התאונה, אתר התאונה, אנחנו יודעים מה למדוד, ואנחנו יודעים פחות או יותר מה קרה, מי נסע בכיוון הזה, מי נסע בכיוון הזה, מי לחץ על הברקסים, כמה זמן הוא לחץ על הברקסים, אם הוא בכלל לא לחץ על הברקסים. דרך אגב, אם זה בלילה, אנחנו יכולים לדעת אם הוא הפעיל את האורות או לא הפעיל את האורות, אם הפנסים נשברו, אז בפנסים הקודמים, הישנים, אפשר לדעת אם הוא הפעיל את האורות. הפנסים הקודמים, אני מתכוון לאלה שיש בהם נורת לאט. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים האלה, אבל זה מה שאומר לך הבחור בארצות הברית. הוא אומר, כן, היום אנחנו יודעים, אבל מה הבעיה שלי היום? הוא אומר, המצב מאוד מסובך. אני, הוא אומר, מעורב בכל מיני פיתוחים וכל מיני פרויקטים שבודקים טכנולוגיות שונות. אני מעורב כי אני רוצה להבין מה קורה ברמת הטכנולוגיות האלה, ואני יודע שזה מסובך. אני יודע שיש פה בעיה של מערכות משולבות. זה לא מה שאנחנו עושים היום, הוא אומר. אז רגע. זאת הייתה התמצית. אם יש לכם עוד שאלות על זה, אני אשמח להרחיב. מה דעתך למודל התאונות של ננסי? לא מכיר. מ-MIT, לא מכיר. האם בשימוש על ידי יצרני הרכב, האם יש שיטות או תקנים? לא מכיר. אשמח אם תשלחו לי את זה. שאלה נוספת פה, medical device. לדעתי ניתן לאמץ מתודולוגיה מעולם הרגולציה, נכון. נכון, נכון, גם medical device, נכון. מקבל. השאלה היא, לדעתי, מי שכותב, ניתן לאמץ מתודולוגיה מעולם הרגולציה ותיעוד לשיפור תכנון הטכן בתיעוד. שאלה הבאה. בחקר התאונות והאחריות לתאונה חייבים להכניס גם את המערכת של תחזוקת הדרך כולל צבע. נכון, נכון, אבל אתם מבינים שהבעיה העיקרית היא הולכת להיות בתוך הרכב. כי אם הסנסור לא יזהה את הצבע והוא לא יזהה, אני הייתי מעורב בפרויקטים שבהם הכנסנו את כל הנושא של סנסורים שחשים
האם על הכביש יש מים או קרח, באמצעות סנסורים שנמצאים היום בתוך המערכת הגלגלים, זה סבבה. אבל אם הסנסור הזה נותן false alarm, אז זה לא משנה שהתחזוקה הייתה טובה או לא טובה. זה נכון שהתחזוקה חשובה. אבל אתם מבינים שהדברים האלה שאנחנו עושים היום, היא מהמעלה השנייה. קודם כל, יש לנו בעיה בתוך הרכב, שהיא הולכת להחמיר יותר ויותר. האם יש כוונה להריץ כמה תוכנות ואלגוריתמים במקביל, ולקחת שתיים מתוך שלוש, כמו בטיסות? זאת שאלה מעולה. אני לא יודע עד כמה, זה לא רק של תוכנות ואלגוריתמים, זה בקאפ כזה. מי ששואל פה את השאלה מתכוון, האם יש לנו מערכות גיבוי, למשל שני מחשבים, כמו שיש במטוסים, או שתי מערכות אחרות, אבל ראינו מה קרה בבואינג. בואינג במטוס החדש שלו, אמר, במקום להשתמש בשני סנסורים כמו בעבר, בואו נקזץ קצת בהוצאות, נשתמש בסנסור אחד. והתוצאה שברגע שהסנסור הזה עבד בצורה לא נכונה, אז קיבלנו את התאונה. דרך אגב, מחר יש לכם הרצאה של, אני לא זוכר באיזה שעה זאת, אני חושב שזה בשעה 2 או בשעה 3, על בכלל במתודולוגיה של תכן, שלוקח בחשבון אירועים מהסוג הזה, שאולי סנסור לא יעבוד, איך אתה מתכנן את זה מראש בצורה נכונה, תסתכלו מחר. אז נכון, זאת שאלה מאוד גדולה, אבל אתה מבין, בטח מי ששאלת השאלה, מבין שזה עניין של עלויות, ואני לא חושב שזה מה שהולך לקרות בתחום הרכב. ריקול, איך ניתן להשיג? צריך להיכנס לתוך, אני אולי אוסיף את זה, את הכתובת פה במצגת, והמצגת הזאת, למיטב ידיעתי, תשוחרר, לתוך משרד התחבורה בארצות הברית, פשוט להירשם, אתה רושם את השם שלך, אתה גם יכול לרשום את השם של הרכב שלך, ואז כשמגיע ריקול ספציפי לסוג הרכב שלך, אתה תקבל הודעה מיוחדת. לי יש רכב מסוים שאני מקבל עליו הודעות, חוץ מהריקולים הכלליים, מארצות הברית. אני רואה את הריקולים לפני שפורסמו בארץ. תודה רבה, אני אאלץ לעזוב לפגישה אחרת, היה מאוד מעניין, סבבה. התכוונתי באמת לאלגוריתמים שונים כמו מודולים שונים, כי ייתנו תוצאות שונות כמו תצפית מזג האוויר. לא יודע בדיוק למה הכוונה, אבל ברור שכמו שאמרתי קודם, תשתית ומזג אוויר, כל הנושאים האלה משפיעים, לכן דרך אגב אתם רואים שלא מסתפקים, איך אני אראה את זה? לא מסתפקים במצלמה אחת או בסנסור אחד, כי יש מקרים קיצוניים של מזג אוויר, איפה זה נמצא בכלל, כאן, שזה יכול להיות שהמצלמה, היא לא יודע, היא ערפל, אנחנו לא מסתפקים רק במערכת אחת, וזה אותו, אולי מי ששאל לגבי גיבויים, זה אחד מהגיבויים שאנחנו מחפשים. מבין שאלה כל השאלות, נכון? יש עוד שאלה למישהו, אחרי שמסיימים? אוקיי, אז אם כך, תודה לדוקטור חנן גבאי. בכיף. תודה רבה, תודה לכולכם שהשתתפתם. ביי ביי.